שלום, ותודה שנרשמתם לקבלת הוידאו עם הטיפ המעולה להקלה על כאבי הגב בהיריון. אני דנה שבת, מטפלת בכירה בזן שיאצו ומפתחת הילינג טאץ'. לאחרונה יצרתי קורס קצר ומיוחד, המתאים במיוחד לנשים בכל שלבי ההיריון ולבני הזוג אשר מעוניינים לעזור להן לעבור את ההיריון בצורה קלה יותר. הקורס הזה יאפשר לך לקבל טיפולי שיאצו נעימים וטובים ממי שהכי קרוב אלייך ולהקל על תופעות ההיריון השונות. אין צורך להיות מנוסים לשם כך בטיפולי שיאצו. כל אחד יכול לטפל. כבר בעוד מספר שניות תוכלו לצפות בטיפ קל ופשוט שאני משתמשת בו עם מטופלות שלי בזמן ההיריון. והאמת, הוא יעיל לא רק בזמן ההיריון. מדובר בתרגיל שפשוט עובד. אז יאללה, תביאו מזרן ובואו נתחיל. מטופלת, את שוכבת על הגב עם כפות הרגליים על הרצפה, ברכיים כפופות פונות מעלה. גב רפוי ככל האפשר. מטפלים, עמדו לצידה על הברכיים, עמידה גבוהה. הרימו את הרגליים של המטופלת בשתי הידיים והשעינו את החלק האחורי של הברכיים שלה על הירך שלכם. שימו לב להשחיל את הירך שלכם ממש במקום המתאים מתחת לברך. שחררו את הקרסוליים והניחו לרגליים להיות רפויות. כעת, בשאיפה שלכם, יישענו ביד אחת פתוחה ורחבה על שתי הקרסוליים או על גב כפות הרגליים, עד שהחלק התחתון של הגב יתרומם מעל הרצפה. ודאו עם המטופלת שהגב יתרומם מעט. כעת, תנו מעט עם האגן שלכם מצד לצד, וראו כיצד התנועה הזו משפיעה גם על תנועת האגן של המטופלת. תנועה זו משחררת הרבה מאוד מתח מעל הגב התחתון, והיא נעימה ומשחררת מאוד בזמן הריון, ובאופן כללי במקרים של כאבי גב תחתון. מומלץ לנוח לאחר כמה שניות ולבצע שוב את התנועה, ככל שזה נעים לשניכם. ודאו שאינכם מתאמצים יתר על המידה לבצע זאת.